טוב, אז מה המצב? ברוכים הבאים לעוד סרטון, אנחנו בחמישי לשלישי 2022, תודה שאתם מצטרפים, מצטרפות. אנחנו לקחנו חופש של איזה שבוע, הייתי קצת עם שפעת, קצת כמה תקלות טכניות עם המיקרופון שלי, אני חוזר לעשות עכשיו תוכן. מה אנחנו עושים בסרטון הזה? אנחנו הולכים לסכם את חודש פברואר שהיה אצלנו אדום. חודש פברואר אחרי חודש ינואר אדום, כל חששות האינפלציה, כל הבלגן עם המשבר של אוקראינה ורוסיה. ובנוסף נדבר על איך אנחנו פותחים את מרץ, שהוא גם הופך להיות אדום, וגם הוא מתחיל אדום. אנחנו רק בחמישי לשלישי עכשיו. מה עוד אנחנו רוצים לדבר? אני רוצה לדבר גם על כמה שינויים שעשיתי, כמה מניות שמחרתי ברווח, כמה מניות שקניתי, עשיתי קצת כיזוזי מס, אני רוצה לדבר איתכם על הכל. בנוסף, אם יישאר לנו זמן, נדבר על דיווידנדים שהתקבלו, וכמובן נעשה סקירה על תיק המניות שלנו, נכון לחמישי לשלישי. אוקיי? אז ככה, אז לפני שמתחיל, אם אתם לא רשומים, מוזמנים לרשם פה לערוץ, אני מעלה פה תוכן לגבי השקעות, שוק ההון מניות, ובונה פה אתכם תיק מניות. כל קנייה וכל מחירה מעדכן אתכם במה שאני עושה אצלי בתיק, כולל רווחים, כולל הפסדים, כולל דיווידנדים. אז אנחנו מתחילים, מקווה שנזכור לעבור על הכל. אנחנו מתחילים עם מה שקרה איתנו בחודש פברואר, וניכנס פה לסטטיסטיקה של התיק. אז כמו שאתם רואים פה, מגמת הירידה נמשכת, מגמת השוק דובי אפשר להגיד נמשכת, החל ממתישהו בסוף חודש ינואר, אנחנו כבר ביותר מחודש של ירידות, החל מ-12 לראשון, אנחנו רואים אותו בחודשיים של ירידות, וחודש פברואר אצלנו נסגר אדום, שימו לב למה שקרה אצלנו בחודש פברואר, סגרנו עם מינוס 16,800, ואנחנו פותחים את השנה אדום בכלל, כמעט ב... 20,000 שקלים, כמה 20,000 שקלים, אולי קצת יותר מ-20,000 שקלים ירידה ברווח, שימו לב, מבחינת האחוזים, אפשר לראות את מה שקורה פה, אנחנו חודש ינואר עם 0.6, חודש פברואר נסגר חסית חזק מאוד למטה אצלנו, זה אחד החודשים האדומים, 3.26, זה מזכיר ימים של קורונה, מזכיר ימים של משברים רציניים, אז אנחנו יורדים, וחודש מרץ גם ממשיך ויורד, בגדול אנחנו בימים אדומים ללא ספק, מאוד אפשר לראות פה, אני רוצה פה להיכנס לעסקאות סגורות ופתוחות, לראות איפה אנחנו עומדים מבחינת הרווח הכללי. אנחנו נחתכים מהאזור של ה-113 שהיינו בשיא הרווח שלנו, יורדים ל-68, זה לא כל הדיבידנדים, יש לנו פה עוד פלוס איזה 6,000 שקל דיבידנדים, אבל אנחנו לא מחשבים את זה כרגע. אז אנחנו בערך, באפילו, עברנו את ה-40,000 שקל ירידה מהרווח, אנחנו ב-45,000 שקל ירידה מהרווח, משמעותי מאוד, זה לגבי העניין הזה. עכשיו אני חוזר להחזקות, אנחנו נעשה סקירה על התיק, אחרי זה נדבר על השינויים שעשיתי, משהו שמחרתי ברווח, משהו שמחרתי בהפסד, עשיתי איזה כיזוז מס, ועוד תוספות שאוספתי לתיק, נעדכן הכל. אנחנו כרגע עם התיק, אנחנו ב-500,000, היינו כבר ב-520 ומשהו, כמעט הגענו ל-530, הרווח הפתוח יורד ל-10%, היינו פה כבר ב-20, רווח יומי חזק מאוד למטה, אנחנו יורדים ב-1.6, עכשיו אני רוצה לדבר קצת על ההחזקות שלנו ועל מה שקרה ביום שישי, יום שישי ויום חמישי בתל אביב, ואז יש לנו ירידות כמעט לאורך כל הדרך. אז בואו נתחיל קודם כל עם העלייה, כי זה בקטנה, יש לנו את טרקטור סופליי שעולה בניגוד לשוק, עולה ב-3.3, פפסיקו, תכף גם אני ארחיב עליה, רמי לוי עולה ב1%, גולן עולה ב1%, גרור עולה ב-1.2%, זן לכל, מג'יק. מג'יק אגב הוציאה דוח טוב מאוד וגם הגדילה את הדיבידנד שלה. חברה שאני רוצה להמשיך לקנות את המניות שלה, כמובן שזו לא המלצה. עכשיו, מבחינת הירידות יש לנו פה הרבה. יש לנו פה שירותי בנק אוטומטיים, נחתכת ב-7.7, אלפאבית יורדת ב-1.6, עץ יורדת 5, נורווג'ה, בקיצור חגיגה, לאורך כל הדרך פה איסטה, תכף גם נדבר עליה. יש לנו פה ירידות לאורך כל הסיפור, ושימו לב לכמה שנכנסו אצלנו פה להפסד, נורווג'ה, קורזיאן, אליבאבא, אינבסקו, אצי, שירותי בנק. שימו לב שפייסבוק לא פה, מכרתי אותה, תכף אני אתקן את העסקה. מה שעוד אתם יכולים לראות פה, אם אתם בונים כמוני את התיק פה באתר אינבסטינג, אפשר ללכת לביצועים ולראות מי המניה עם הביצועים הגרועים ביותר לשבוע, חודש, year to date, שנה ושלוש שנים. אז מי שנחתך אצלנו הכי הרבה החודש, למשל, מי שנחתך הכי הרבה זה אליבאבא, דורסל, מטה, שירותי בנק אוטומטיים, נורווג'יאן, פרארי, מי שעלה הכי הרבה החודש, זה אצי, איסטה, ריוטינטו, רמי לויג וקוליטאו. ואני הולך לעבור אתכם על מה שעשיתי מבחינת השינויים, הקניות והמחירות. אוקיי, אז ככה.
רשמתי לי פה הכל. אוקיי, אז מה שעשיתי, שימו, קודם כל, מכרתי חלק מההחזקה שלי באיסטה, אנחנו ברווח רציני שם, היינו באזור ה-160 אחוזים רווח, אז מכרתי 60 יחידות מתוך משהו כמו ה-150. אני לא הולך להתקן את זה כמו שאני עושה בדרך כלל, כי זה פשוט לוקח המון המון זמן, כל העסקאות האלה. אז אני כבר עשיתי את זה, ומה שאני עושה, אני פשוט מעדכן אתכם. אני לא רוצה לעכב אתכם. זה איסטה. אוקיי, אז זאתי העסקה, שימו לב, העסקה של איסטה, אתם רואים אותה פה. אנחנו נלך לקו יותר דק, כדי שיהיה יפה. אז אנחנו סגרנו אותה, מכרנו 60 יחידות, ומכרנו אותה ב-13,300, שימו לב, קנינו אותה ב-5,119 אגורות, מכרנו אותה ב-13,300, סוגרים רווח פה 160%, כמעט 5,000 ש"ח. אנחנו הולכים לשלם פה כמעט 1,200 שקלים מס. אז מה שעשיתי, תכף אני אסביר לכם, תכף אתם תראו איך אני לא משלם את המס הזה. עשיתי פה איזו עסקה שהיא לצורכי מס, מקווה שזה יצא טוב. אז זה לגבי העסקה של איסטה. איסטה, אנחנו יורדים עכשיו להחזקה 155 יחידות, עכשיו אנחנו עם 95, וההחזקה שלנו קטנה מ-20,000 ל-12,000. אנחנו ממשיכים להחזיק את איסטה, רק היא פשוט הייתה עם מכפיל מאוד מאוד גבוה כבר. איסטה, שימו לב, כבר עם מכפיל 59, היא כבר עברה את ה-60. כרגע היא לא מחלקת איזה דיבידנד, אז אני החלטתי להעביר קצת מהכסף שם, להעביר אותו לחברות שמחלקות דיבידנד, במיוחד בזמנים כאלה. חוסר ודאות, אני רוצה דיבידנד, אני רוצה מזומן לחשבון וכמה שיותר. אוקיי, עכשיו אני מעדכן אתכם בשתי קניות שעשיתי במקום המניה של איסטה. שתי קניות שעשיתי, השם הראשון הוא ברימאג, שנמצא אצלנו כבר בתיק. אז העסקה כבר בוצעה, שימו לב, אנחנו הולכים פה לעסקאות, ותראו את העסקה של ברימאג. העסקה של ברימאג הוספתי עוד 129 יחידות. עוד פעם, ברימאג. הוספנו עוד, כן, עוד 129 יחידות, במחיר של 3,870. הוספנו עוד 5,000 ש"ח החזקה. עכשיו, ההחזקות שלנו בברימאג עכשיו. ברימאג, אנחנו עם החזקה יותר גדולה עכשיו. היינו עם ברימאג ב-1,000, עכשיו אנחנו ב-6,000, אנחנו מחזיקים 156 יחידות, אנחנו ברווח קטן על ברימאג. השם השני שאני מוסיף זה קואליטאו, שכבר התחלתי לקנות אותה, היינו שם 5,000 ש"ח. אני ממשיך להוסיף מקואליטאו, לוקח חלק מהכסף של הרווח של ברימאג, וקונה עוד 72 יחידות מקואליטאו, בשער ביצוע של 4,119. אז העסקה הזאת היא כבר רשומה פה. 72 יחידות, קנינו ב-4,000, צריך לשנות את זה, זה 4,119, בואו נעשה את השינוי, בואו נראה אם אפשר לערוך את זה. כן, אפשר לערוך את זה, שימו לב שבאתר אינבסטינג אפשר לעשות את זה, נעשה ערוך פוזיציה, פה נקיש 4,119. אוקיי, שמור שינויים, העמלה שאני משלם זה 10 שקלים בבנק, שימו לב, אפשר להשיג עמלות נמוכות יותר, אפשר להשיג עמלות גבוהות יותר גם, כמובן, יש אנשים שמשלמים 28 שקלים בבנק. אוקיי. אז קנינו עוד מקואליטאו, טאו 72 יחידות, נעשה רענן. אוקיי, אז קואליטאו, אז עשינו עוד עסקה אחת לקואליטאו, היינו עם 5,000 ש"ח, הוספנו עוד 3,000 ש"ח בערך, הוספנו 72 יחידות, שער ביצוע 4,119. אנחנו כרגע בהחזקה בקואליטאו 7,840, זה לגבי הקניות שעשיתי במקום הכסף שהוצאתי מאיסטה. עכשיו אני רוצה להראות לכם את שתי המניות האלה, קואליטאו וברימאג. שימו לב, קואליטאו נותנת לנו דיווידנד של 4.2 לשנה, ויחס PE יחסית טוב שאני אוהב, הוא פחות מ-10, בסך הכל נראה טוב. שימו לב, זו חברה קטנה, שווי שוק הוא 175, כמובן שזה לא המלצה לפעולה, קחו את זה בחשבון, מדובר בחברה קטנה, היא לא תמיד תתאים לכל משקיע ולכל אופי. קחו את זה בחשבון, זה מתאים לי. אתם תעשו את השיקולים שלכם. לגבי ברימאג, ברימאג מחלקת לנו. שימו לב איך אני פונה לאט לאט לחברות שמחלקות לי דיבידנד, אני צריך את המזומן הזה. זה הרבה יותר בטוח לי כרגע מהתזוזות מחירים האלה שכל הם קורות לנו. השוק מאוד מאוד נודתי, יש הרבה פלקשואשן. כמובן, כל עוד הסיפור עם רוסיה ואוקראינה יימשך, זה ימשיך. אז אני זז לכיוון מניות דיבידנד, ופה אני מקבל 10% לשנה. שימו לב, 10%. 25% מזה תיקח לכם מדינת ישראל, אבל עדיין אתם הולכים לקבל יותר מ-7.5%, 7.5%. היחס PE רב הוא רק 6, אני אוהב תמחורים כאלה מאוד. זה לגבי המחירה של איסטה והקנייה של ברימאג וקואליטאו.
עכשיו, אני רוצה להראות לכם משהו שעשיתי, אני מקווה שהכיוון שלי נכון שם. היה לנו בפייסבוק הפסד גדול, יחסית פייסבוק שעשינו על הרווחים בשנים עברו, ב-2021, או ב-2020 אני חושב, פייסבוק גורמת לנו להפסד, פייסבוק נכנסה להפסד, בואו נראה לכם את זה, נכנס חזרה לעסקאות שלנו. פייסבוק, בוא נלך לפוזיציות סגורות. שימו לפייסבוק, סגרתי פה את הפוזיציה, את כל הפוזיציה של פייסבוק. סגרתי את כל הפוזיציה של פייסבוק, זה לא שאני לא אוהב את החברה הזאת, היא פשוט כרגע נמצאת במומנטום שלילי מאוד, ואמרתי, טוב, זה לא יצור יפה, אני אשים משהו אחרי זה. אני חייב לסגור את הפוזיציה הזאת כדי לקבל מגן מס. אני עכשיו מייצר פה, זה הפסד של 7,300 שקלים, זה הפסד רציני פה על פייסבוק, היא ירדה לנו כמעט ב-35% על כל הפוזיציה. ואני סגרתי את כל הפוזיציה, מכרתי הכל, ואנחנו מייצרים לנו מגן מס, וכל רווח שנקבל עד סכום של 7,300, אנחנו הולכים לא לשלם מס, אוקיי? אז המחירה של ליסטה, אנחנו לא הולכים לשלם מס, אנחנו הולכים לקבל החזר מס שם, וכל הדיבידנד שאנחנו נקבל בהמשך, אנחנו לא הולכים לשלם מס עד סכום של 7,300 שקלים. אז בגדול, אנחנו הולכים לקבל בחזרה, תוך ההפסד הזה, רבע. ישמע לכם מוזר קצת, אנחנו הולכים לקבל מהסיפור הזה של פייסבוק, כן? אז במקום שיהיה הפסד של 7,300, אנחנו הולכים, נעשה חלקי 4, אנחנו הולכים לקבל 1,800 שקלים בחזרה בתור החזר מס. עכשיו, זה שווה לעשות את זה רק אם יש הפסדים גדולים או רווחים גדולים, אפשר לעשות קיזוזים, בתיקים שלא זזו הרבה או בתיקים שהם מופסדים מאוד או בתיקים שהם רווחיים מאוד, זה פחות קורה, אפשר לעשות את זה ברגע שיש לכם מניה אחת מנצחת ומניה אחת מפסידה, מוכרים את שתיהם, אפשר אפילו לקנות אותם עוד פעם, אם נגיד בא לכם להישאר איתה. יש גם אופציה למכור את פייסבוק ולצאת למשהו אחר אם בא לכם, אבל זה כבר עניין שלכם וכל אחד מה שמתאים לאופי שלו. תקנו עסקים שמתאימים לאופי שלכם, זה חשוב, כי אתם צריכים להישאר איתם גם בזמן המשבר. ככה אעביר קצת עכשיו. ומה שעשיתי אחרי שמכרתי את פייסבוק, פשוט קניתי אותם שוב. עזבו את זה שפייסבוק ממשיכה לרדת, כנראה בגלל כל הלחץ, אני לא יודע, בגלל כל הסיפור של רוסיה. כנראה שמה שקורה, הם הולכים לסגור את השירותים של פייסבוק, של יוטיוב, של אפל, כולם הולכים לסגור את השירותים, וחברות שכבר יורדות ממשיכות לרדת, כי הסנטימנט הופך לשלילי יותר ושלילי יותר. אז, אבל עדיין אני אוהב את השם של פייסבוק, אני חושב שהיא כרגע מתומחרת טוב, אבל בואו נראה מה יהיה, בואו נראה מה יתפתח. אז קניתי בחזרה את מטה, 23 יחידות, זה מה שהיה לנו בדיוק. קניתי ב-205, כרגע היא ב-200. זה פייסבוק, זה שם שאני רוצה להישאר איתו, מתאים לאופי שלי, אתם תעשו את השיעורי בית שלכם לגבי השם הזה. שם נוסף שאני רוצה להמשיך לקנות וקניתי, זה פפסיקו, שהוספתי עוד 3 יחידות, זה בלי שום קשר למה שעשינו היום בקיזוזי מס. אני ממשיך לקנות מפפסיקו, קנינו עוד 3 יחידות. אנחנו פה נלך לעסקאות, נראה לכם את העסקה, הייתה בשני לשלישי. את כל העסקאות אגב עשיתי בימים האחרונים, בין השני לשלישי לשלישי לשלישי, יומיים. קיינו עוד 3 יחידות, שער ביצוע 164.58. השווי שוק שהוספנו שם זה בערך $500. בערך $500. אנחנו כרגע עם פפסיקו, בהחזקה שכמעט $4,000. פפסיקו מחלקת לנו דיבידנדים יפים. תכף אני אראה לכם גם את זה. טוב, אחרי כל הסיפור הזה של המחירות והקניות, אנחנו... שימו לב, אנחנו עדיין בשוק אדום, בשוק יורד. אני לוקח בחשבון שזה יכול להימשך, תיק שיכול לרדת עוד 5%, עוד 10%, זה יכול להמשיך עוד חודש, עוד חודשיים, עוד 3. שימו לב, מלחמות כאלה יכולות לשבש את כל הכלכלות, לעשות בלאגן ולהוריד את המחירים. אבל תיקחו בחשבון שהעסקים ממשיכים, החברות ממשיכות לחלק דיבידנדים. אני רוצה להזכיר לכם, אחד מהזמנים היחידים שהדיבידנדים נפקעו בצורה משמעותית, היה בוא נגיד בהיסטוריה הקרובה שלנו, בוא נגיד ב-20 שנה אחורה, זה היה ב-2008 הדיבידנדים נחתכו ב-25%. הם עדיין לא הפסיקו, נחתכו ב-25%, אז יש סיכון שדיבידנדים יצרו במספר חברות, אבל אם אתם מחזיקים תיק שמגוון של חברות טובות, חברות שאתם מאמינים בהן, חברות שנוח לכם איתם ומתאימות לאופי שלכם ומחלקות דיבידנד, הם כנראה ימשיכו לחלק דיבידנד, או שלפחות רובם, 95% מהם, ימשיכו לחלק דיבידנדים. אני ממשיך לבנות את התיק שלי, ממשיך לקנות את העסקים שלי, ואם יהיו לנו מחירים נוחים יותר, כנראה שאני אמשיך לקנות. כמובן שזה לא המלצה לפעולה כלשהי. אחרי כל הסיפור הזה של הקניות מחירות, אנחנו כרגע עם 500,000, בערך 500,040.
בואו נראה מה יהיה בשבוע הקרוב, בחודש הקרוב, עם כל הסיפור הזה עם רוסיה. עכשיו, אני רוצה לקפוץ לדיבידנדים. דיבידנדים ככה מתחילים להיות מטופטפים אלינו לחשבון, כרגע זה לא המון כסף. פה אנחנו על דיבידנדים של 2022 כבר. אז קיבלנו כבר מפפסיקו, מ-HPQ, קיבלנו מסלע קפיטל, קיבלנו מפפסיקו שוב ומטרקטור סופליי. בסך הכל אנחנו פה עם 100 שקלים, ויש לנו עוד 72 דולר שנכנס בסך הכל. אז אנחנו כרגע רק באזור ה-300 שקלים דיווידנדים. עדיין אין פה משהו רציני. אני מעריך שיהיינו פה בסביבות ה-7,000-8,000 שקל, עד 10,000 שקל שנתי. זה הערכה שלי, אפילו יכול להיות יותר. אבל אני אעדכן אתכם בכל דיווידנד שיכנס פה, פשוט אני אסוף כמה, נגיד איזה חודש-חודשיים, לאסוף איזה כמה שנכנסו, ואני אעדכן אתכם במה שנכנס בדיוק. קחו בחשבון של כל, על כל דיווידנד אתם כנראה הולכים לשלם 25% מס, יש חברות שאתם משלמים קצת יותר, כמו סלע קפיטל שזה 30%, כן, אבל בדרך כלל זה 25%, זה יכול גם להיות 40% בכל מיני קרנות ריט וכאלה. אני חושב שיש גם חברות שאתם הולכים לשלם פחות, סביבות ה-20%, 15%, אבל ב-95% אתם הולכים לשלם 25% מס. אגב, המס הזה היה על 10%, 15% לפני איזה כמה שנים, לפני איזה עשור. אני חושב שזה שונה באזור המשבר העליית המחירים שהיה ב-2010, אולי כדאי לבדוק את זה. בואו נעשה סיכום, דיברנו על סיכום חודש פברואר, אחרי ינואר אדום, פברואר יש לנו אדום יותר, חודש מרץ נפתח אדום גם הוא, כמובן שצריך לקחת בחשבון שזה יכול להימשך, מגמה יכולה להימשך עוד חודש ועוד חצי שנה, תהיו מוכנים להכל, אני מוכן להכל, מזומן בחוץ תמיד, אני מתמשיך לקנות בקטנה חברות שנמצאות בתיק שלי, חברות שמתאימות לאופי שלי, דיברנו על מניות שאני קונה ומוכר, מכרנו את איסטה ברווח, קנינו את מניית ברימג שיש לנו כבר בתיק, קנינו עוד מקואליטאו שגם נמצאת אצלנו בתיק, מכרנו את FB כדי לקזז מס, קנינו אותו בחזרה, וקנינו עוד תוספת מפפסיקו, ודיברנו בסוף על דיבידנדים שהתקבלו עד כה בשנת 2022. טוב, אז עד כאן הסרטון הזה, תעשו לייק, תוסיפו עוקב למי שעדיין לא רשום, ונתראה בסרטונים הבאים. יאללה ביי.